היי כולם, אני יובל. ואני גילי. ואנחנו מעמותת ויגן פרנדלי. והגענו היום לקוקיז. ייי! לראות מה יש לנו להציע לנו לקהל הטבעונים. וואו, מדהים. לא, אתם לא מבינים. אז אפשר לטעום? בוודאי, רצו לטעום. אז אני אקח את הקוקוס. אני אקח את השוקולד מריר. שוקולד מריר, נהדר. לחיים. חיינו. ואיזה סוגי עוגיות יש? תראו את העיגול, זה עיגול מושלם. סוגר את זה בעדינות, טק. תמיד נראה לי מה זה מסובך, כאילו, הקטע עם להוציא כדור מושלם כזה. מה לא דווקא זה? נראה לי מה זה קל. קל, מה קל? אני רואה אתכם מכינות את זה לבד. יאללה. בוא נעשה. First time. זה מספיק? זה בסדר? אם את בדיאטה, כן? האמת שכן. היום הצ'יט דיי שלי. וואלה, כל כך לא אכפת לי איך זה נראה, אני מתה פשוט לדפוק פיס. למה אני כזאת מוגבלת? במטבח אני ממש טוב. תקשיבו, אני נשבעת שאני יודעת לבשל מטורף. רגע, את עבדת בגלידריה, לא? אני עבדתי בגלידריה. אוי, שנור! פתאום אני קולטת שאני ממש לא עוגן. אני עבדתי בגלידריה. אז זה נכון שיש לי ניסיון. אני מודה שזה לא הפעם הראשונה שלי, אבל לשים גלידה בין שתי עוגיות, זו הפעם הראשונה שלי. תראו לי בונות בנו מה קורה פה. בבקשה, זה שלי וזה שלה. באמת, אצלך פה עוד איזה כמה חוטניות. וואלה, ניצחון מוחץ. יפה מאוד. שתיים, שלוש, ביס. טוב, אז יובל, איך היה לך? וואי, איזה טעים. חוויה מיוחדת שלך, נעשה להכין גלידה. אז לי היה ממש ממש טעים. אני אפילו אנסה לדרג את הגלידות שאכלנו פה היום. היה את הקוקוס. היה את הלוטוס. היה את הלוטוס והיה את השוקולד. נכון. אני מכריזה רשמית שהקוקוס מושלם, שלושה כוכבי וישלן. חוץ מזה היה משתי עוגיות ממש ממש טעימות שטעמנו כל אחת את שתי העוגיות. והשירות היה טוב, והאווירה סופר נעימה. והריח, הריח, איזה ריח. חוץ מזה, היה לנו 10% הנחה, אתה אספר לנו למה? כן, כי יש לנו ויגן אקטיב. ומה יותר כיף מזה? טוב, סיימנו, היה ממש ממש טעים. ונתראה בביקורת מסעדות הבאה. ביי!